שלום חברים, כאן נועם כהן צדק, שיווק עסקים בפייסבוק ובאינטרנט אמרה עסקית, ובהדרכה הזו אני אראה לכם איך יוצרים קבוצה בטלגרם. אוקיי, אז מה שצריך לעשות זה להיכנס כמובן לתוך טלגרם, נפתח לנו המסך הזה, ובצד שמאל למעלה יש שלושה קווים, אנחנו לוחצים על זה, נפתח לנו התפריט של New Group, New Secret Chat ו-New Channel, אנחנו בוחרים כמובן ב-New Group, ואפשר כאן כבר פשוט להכניס אנשים אפשר שתיים, אוקיי? כדי ליצור את הקבוצה, ואחר כך תמיד אפשר להוסיף. תכף אני אראה לכם גם איך. אוקיי, הכנסתי שני אנשים, אתם יכולים לראות למעלה שתיים מתוך 100,000 אנשים. אוקיי, שימו לב שבטלגרם אפשר עד 100,000 חברים בקבוצה, מטורף. להבדיל מוואטסאפ ששם אפשר רק עד 256 אנשים. אוקיי, אחרי שהכנסתי את שתי האנשים, לוחצים על ה-V בצד שמאל, בצד ימין למעלה, סליחה, ויוצרים את הקבוצה. אוקיי? אחרי שיצרתם את הקבוצה, אתם נכנסים לקבוצה ולוחצים על הכותרת של הקבוצה כדי להוסיף אנשים. אתם יכולים לראות פה, יש Add Member, ואתם יכולים להוסיף ידנית לאנשים, או, אוקיי, אפשר לבחור פה את האנשים מהטלפון שלכם, או פשוט ללכת חזרה ולראות שיש פה invite to group via link, ואפשר בעצם להזמין אנשים על ידי קישור הצטרפות. איך עושים את זה? פשוט לוחצים על זה פה, עושים copy link, והקישור הוא עתק לזיכרון של הטלפון כמובן, ואז אתם תלכו, תוכלו להדביק אותו בלחיצה ארוכה, לצורך העניין בוואטסאפ, ולשלוח את זה לאנשים או בקבוצות שלכם. זהו חברים, זה כל הסיפור, ככה יוצרים קבוצה בטלגרם. אם אתם עדיין לא חברים בקבוצת הטלגרם, ואתם רואים את ההדרכה הזאת ביוטיוב, אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור למטה, ולהצטרף לקבוצה. ואם אתם רוצים לקבל עוד טיפים, כל מה שקשור בשיווק בפייסבוק ובטלגרם, ובוואטסאפ, פשוט תירשמו לערוץ כאן ביוטיוב ותקבלו את כל ההתראות ממש ראשונים ברגע שזה עולה. זהו חברים, שיהיה המון המון בהצלחה.